שלומך? בבקשה, תיכנסי. מצוין. על הדקה. בפעם הקודמת סיכמנו שתנסי את התרגילים של דמיון מודרך שהראיתי לך. נכון. ניסית משהו עם זה? תראה, יצאו כל מיני תמונות מפוזרות וכל מה שדיברנו, אבל עדיין קצת ריק לי בראש. אבל יפה, יפה, יש פה התקדמות. עלו כמה תמונות. איזו תמונות בדיוק עלו? מהתאונה? תמונות מוקדמות יותר. את כל הספרים האלה קראת? כן, כן. ואת? את קראת משהו מפה? שראית. מה תספרי לי? אני לא זוכרת כלום ממה שקרה בתאונה. אני מבין. אבל בואי תנסי להתמקד בדברים שכן חזרו אלייך. תספרי לי. לאט לאט. קחי את הזמן. תעצמי עיניים. כן, כן. מה את מרגישה? יש לי מין חום כזה בגב. ונראה לי שאני עומדת על משהו מאוד מאוד גבוה. מאוד גבוה. ואז בבת אחת ואז הוא כעס. אני כעסתי. אני כעסתי, ואז אני התחלתי לברוח, אני התחלתי לרוץ. אני חושבת שאני... אני חושבת שרדפו אחריי. תן שמי עמוק. אני מאוד אהבתי לצייר. אבל הוא לא אהב לצייר. הוא כעס. מי כעס? אבא? לפעמים. אבל לפעמים הוא לא כועס. לפעמים הוא אוהב אותך. יש לך המון תעודות על הקיר. מה? כן. כן, אני אוהב תעודות. כן, מזכירות לי את הדברים שעשיתי. את התוצאות שהגעתי אליהן. טוב, עכשיו אני רוצה שנעשה משהו אחר. אז תשכבי בבקשה על הספה. תעצמי עיניים. תתרכזי רק בתחושות הפנימיות שלך. תנשמי עמוק. תשמעי את דפיקות הלב, הנשימות שלך. תנסי להירגע לגמרי. מה את רואה עכשיו? כלום.
כביש. אני רואה כביש קטן. פסים. מעל הפסים. אני הולכת ביד. יד ביד. יד ביד. לא, ביד. מעטפה. יש לך מעטפה ביד. כן. ואת הולכת עם המעטפה? הולכת לתת אותה. לתת אותה למי? לתת אותה לאבא.